אחלה בורי, חברים. לצלם את הדייג לא היה אפשרי, למה שלושה בוסניקים מימיני ושלושה בוסניקים משמאלי. כמובן פרטיות, כל העניין. בואו נראה לכם רק שאני עם ה-10 מטר. יאללה, בואו נתחיל. 10 מטר. נכון? יש. אחלה בורי חברים. שר הגוס לא רע. אחלה בורי. יאללה חברים, תראה בסרטונים הבאים, תקווה שאני אוכל לצלם לכם את הקרבות. כמובן זה תלוי בנוכחות של דייגים נוספים. אני רוצה, אם אני אצלם, נלך למקומות מבודדים ונשמור על הפרטיות של הדייגים אחרים. יאללה חברים, יוסי פישינג שואו, מחלה בורי וסרגוס מ-10 מטר. הנה, איפה כתוב לי 10? איפה זה כתוב לי? איפה הוא כתוב? של זפת.